זה מדאיג אותך שהתדמית של ישראל לא טוב בעולם. כן. איך אפשר לשפר אותו? אי אפשר. כולם אנטישמים. באמת מאמינה את זה? כן. את חושבת שבגלל, כולם חושבים, בגלל שאנחנו יהודים, זה כאילו, הם רואים אותנו כן, אני לא יודעת למה, אני גם דיברתי על זה עם בעלי, זה לא... כן, אני באמת חושבת ככה. כאילו מכניסים להם לראש כל פעם, לא יודעת להסביר את זה, למה השנאה הזאת כלפינו. התדמית של ישראל בחו"ל הוא לא טוב. האם זה מפריע לכם? מאוד. מאוד. אוקיי. מאוד מפריע לנו. אוקיי? גם לך, נכון? אוקיי. ומה אפשר לעשות? אנחנו יכולים להסביר. אוקיי, איך? אתה יכול, תשאל שאלות, אני אסביר. לא, אני יודע תשובות. אני מציע לך שאם אני אתן להם את הבננה שלי, ארטיק בננה, הם כולם יאהבו את הישראלים. כולם יהרגו אותה? יאהבו. כי בננה נשחק לאילנה, ולימון זה מונע הריון. ואל תרדות שחמתי תמות. רגע. שבריא לדגדגן. ותדע לך שחלומה של כל אישה להיות עם שימון במיטה. בבקשה. סבבה. נו, עכשיו. אתן לך תשובה מדויקת? כן. אבל אני שומע גזעני. מה שאתה רוצה. לא, אל תלם. זה יוציא אותנו לא טוב. רגע. מה שאתה רוצה. אם אנחנו רוצים שיהיה שלום במזרח התיכון, אם אנחנו רוצים שיהיה שלום במזרח התיכון, הפתרון הסופי הוא, כמו שהיטלר עשה ליהודים, לא טוב. אז ככה צריך לעשות לערבים. אתה באמת חושב ככה? לא, אני לא חושב ככה. אז מה? אני לא חושב ככה, אני חושב שזה יהיה הפתרון, כי אתה רואה שאנחנו מנסים... גם הפתרון זה להרוג יהודים, אז מה, אפשר להתאבד? לא. בשנייה. אז רגע, מה באמת, כאילו, תחשוב בהגיון, כאילו, מה באמת, וזה לא, אני לא מדבר על הפתרון של הסכסוך. אם 5,000 שנה הסטטיסטיקה אומרת שלא היה שלום ולא יהיה שלום, זאת אומרת שעוד 5,000 שנה גם לא יהיה שלום, מבחינת עובדות בשטח. אני לא מדבר על אם יהיה שלום או לא. השאלה היא, התדמית של ישראל, איך אפשר לשפר? זה או אנחנו או הם. זה לא שאלה. אתה עונה על משהו אחר. תענה על השאלה, איך אפשר לשפר את התדמית של ישראל? איך אפשר לשפר את התדמית של ישראל? תמשיך להסתובב פה בים, תמשיך לצלם עוד אנשים. אני חושב... תאסוף עוד מידע, תשמע ישראלים, תשמע חיילים, אנשים נהרגים, קצינים נחטפים, הכל בלגן במדינה הזאת. רק בגלל שהערבים לא רוצים לעשות שלום, ואם היה שלום היה להם יותר טוב. אז אי אפשר לשפר את התדמית של ישראל. אי אפשר. אוקיי. רגע, אפשר. Yes we can. Yes we can, נו יאללה. איך? סע לעזה, תעשה את מה שאתה עושה בעזה. אוקיי, למה? מה אתה רוצה להגיד? ב5 דקות הראשונות שאתה תתחיל לצלם זה יספיק. 5 דקות. מה זאת אומרת? אתה תבין שאין עם מי לדבר. אתה חושב שהם יגידו לי דברים... הם לא יגידו, הם יעשו, הכל עניין של קנאת דת. אוקיי, נו. הכל זה קנאת דת, זהו זה. אין פה עניין, הם לא מעוניינים באדמה הזאת, לא אכפת להם שום דבר. מה שאכפת להם זה להצמיד אותנו כמה שיותר לשם על הים, וזהו זה. הם רוצים להרוג אותנו, זה מה שאתה אומר. כן. אבל אוקיי, איך זה עוזר? אתה אומר, אם אני אעשה לעזה, רואים שהם רק רוצים להשמיד אותנו, אז זה כאילו, זה ישפר את התדמית יחסית לפחות. תראה, לשפר את התדמית של ישראל, אני לא רוצה לבוא ולהגיד איך, כי אני לא יודע. יש אנשים שהתפקיד שלהם, ולהם זה עבודה קשה. להם. למה? כי הצד השני הוא א' מניפולטיבי, ב' משתמש בחולשות של כל התקשורת, המצלמה הנחמדה הזאת, משתמש בזה, שזה הדבר הכי מתקדם היום בעולם. אתה יכול להשתמש מי שיכול לקחת מה שהוא אמר, הדבר הקטן, ולחתוך את זה, להגיד... בשיא הטכנולוגיה, בכל הנשקים, בדבר שאנו... בשיא הטכנולוגיה, המצלמה הפשוטה הזאת, יכולה לעשות עבודה פי מיליון. הם עם מניפולטיבי. רגע, בוא נעצור ככה עם זה. אז אם זה ככה, כל אחד עם פלאפון יכול לצלם מישהו שישראלים עושים משהו רע, להשתמש את זה לצורה מניפולטיבית. אני מסכים, רגע, אז למה שאנחנו לא נעשה דברים פחות רעים? אנחנו יכולים לעשות דבר כזה. יותר יומנים מאיתנו, אנושיים מאיתנו, יותר ערכיים מאיתנו. אני לא מאמין שיש צבא כזה בעולם. אין צבא יותר ערכי מאיתנו. אתה יכול לחשוב, להסתכל על שוודיה, על גרמניה, על נורווגיה, על כל הצבאות האלה שאין להם את ההתקלויות האלה, אין להם שום מלחמה עם אף עם כזה, אתה מבין? אין להם את זה. אז אין להם מה להוכיח. אנחנו פה 65 שנה נלחמים עם העם,
שמנסה לחסל אותנו. פשוט, והוא אומר את זה בטלוויזיה, בתקשורת אומר את זה, אין להם בעיה להגיד, זה לא מתבייש. אבל, אוקיי, אם זה ככה, אני מסכים. אם זה ככה, למה אנחנו בעצמנו לא עושים שיפור? אם אנחנו יודעים שהם מניפולטיביים, והם עושים, כאילו, לוקחים כל דבר קטן, אז למה שאנחנו ננסה להיות כמה שיותר טוב? ואני לא חושב שאנחנו... אתה יכול להגדיר את המילה טוב? יש יותר טוב כאילו ממה שאנחנו מנסים לעשות? כן, ברור. יש אנשים כמוהו שהוא אומר צריך להשמיד את כולם. אני יודע שזה... אני לא חושב, זה הקטע המתלהם. זה הישראלי המתלהם, זה הישראלי העצבני המתלהם שתחת התקפה פולט. זה לא זה. אני מדבר על האנשים שמחליטים את ההחלטות. אוקיי, הם אנשים שמכניסים 150 טון של אוכל, 150 טון של מזון, תרופות, לאויב. זהו, עדיין הם הכניסו את ההכנסה? לא הכניסו, לא הפסיקו, תוך כדי שהם משגרים עלינו רקטות. ותבין שיש מצב עכשיו, מצב היפותטי הכי אמיתי בעולם, שיש מצב שעכשיו בזמן שאתה מצלם את העניין הזה, אתה שואל את השאלות, יכול להיות הזקה, אוקיי? בזמן שיש הזקה והם משגרים עלינו רקטות, אותם אנשים שמשגרים עלינו רקטות מקבלים את ההספקה שאנחנו, בטוב לב שלנו, עושים כדי להרגיע את המצב. אתה מבין? וזהו, זה בעיה. מלחמת גרילה שהומצאה על מאו צטונג, התבססה על רוב מדינות דרום אמריקה ואפריקה. קשה לנצח טרור, שהוא מתבטא בלוחמה גרילה. אבל אם תיקח את שנת הספירה, 6,000 שנה, מהעם היהודי, היום אנחנו מציינים 5,800 ומשהו שנה, אנחנו לפני ביאת המשיח. אם תסתכל בגיאומטריה, נופל לך 531. 531 נופל לך אובמה. 536 בגימטריה נופל לך נחש. ומה נופל לך בגימטריה בסופו של דבר? ימות המשיח. עכשיו אם תיקח את המצרי הזה, הקדמון הזה, מה קוראים לו? ואשתו, כן? מה קוראים להם שם? הם בדיוק דומים לאובמה ואשתו. ויבוא מצב, בזמן הזה, יהיה מלחמת עולם. זה קרוב מאוד, לבוא את המשיח. תשמע מה אני אומר לך. אוקיי, אני לא מאמין, אבל מה שאתה אומר... זה מופיע במתמטיקה. אני הייתי בשיעור. אני הייתי בהרבה שיעורים, אין לי. יאללה, רגע. Do you think it's important that Israel is improving its image? Its image in like let's say Europe? האם זה חשוב שישראל, שמה שאנשים בחו"ל רואים זה חשוב, ואם כן, כאילו נגיד שהם רואים מלחמות וזה, איך אנחנו יכולים לראות להם כאילו באמת מה שקורה פה בארץ, כאילו המבט יהיה יותר טוב. שהמבט יהיה יותר טוב? תראה, אני יכולה להבין שיש מספיק אנשים גם קיצוניים, גם בחו"ל וגם בארץ שלנו, איפה שלא תלך, הם חושבים עלינו דברים שליליים. ולמה דברים שליליים? שאנחנו הורגים, שאנחנו פושעי מלחמה, לדוגמה. ואני שמעתי וקראתי על זה גם בעיתון וגם במדיה עצמה, אתה רואה את זה. אז איך אפשר למנוע מזה? איך אפשר למנוע? או לעשות משהו אחר? אני אגיד לך, אם אפשר בכלל למנוע. יש לנו פה, למשל, ראש הממשלה, לדוגמה, כן? מספיק שיודעים עליו שהוא לא הבן אדם הכי the best כראש ממשלה, אז כבר לא ניתן למנוע את זה. למנוע את זה, אם נחליף את ראש הממשלה, אז אולי נוכל למנוע את זה. כן? יבוא ראש ממשלה אחר. למי את רוצה? לא חסר במי לבחור, ולא כמו כל המטומטמים פה בארץ שאומרים, אין מישהו אחר. יש מישהו אחר, אם רוצים. לא רק את ביבי. ביבי עושה פה שנאה בין האחים. אוקיי, אז אם את יכולה לבחור, מי את בוחרת? לא חסר. שיעמידו מועמדים ותראה שכן אפשר. כן, למה? אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת. בסדר. למה הימין שולט פה כל כך הרבה שנים, כן, ולא נותן קרדיט לצד הנגדי? למה? כי הוא רוצה לשלוט, כי אין להם פשרות, כי הם מטומטמים ומטמטמים את העם. זה ביבי. אם יחליפו אותו, תאמין לי, שיהיה הכי טוב בעולם. בעולם כולו. כי הוא מסית בכל העולם הזה. הוא מסית, הוא אדם מסית. הוא לא איש של שלום, לא איש של פשרות. בגלל זה יש מלחמות ובגלל זה נהרגים חיילים. כן? אני חושבת שזה כן חשוב מה שהעולם כן חושב עלינו, כי העולם שלנו הפך להיות כפר גלובלי מאוד קטן.
ומה שקורה זה שיש רשתות חברתיות, ואנשים מדברים, ואנשים שומעים, וכולם יש גם הסתות, שזה משפיע מאוד אחד על השני. אז איך אפשר לשפר התדמית? אפשר לשפר את התדמית. זה באמת רעיון מאוד, כאילו, זה משהו שבאמת צריך לחשוב עליו. אתה חושב שהתדמית של ישראל זה חשוב בבינלאומי, בעולם? זה מתורגם לקטע כלכלי, ביטחוני, you name it, מכל הכיוונים. אוקיי, ואתה חושב אתה חושב שהוא במצב טוב היום? בעקבות המבצע קצת פחות טוב, אני מתאר לעצמי שאם יהיה פתרון מדיני אז זה ילך לכיוונים יותר טובים, קשה לאמוד את זה עכשיו. אוקיי, ואיך אפשר לשפר את התדמית? נורא פשוט, פתרון מדיני. אוקיי. עם הפלסטינאים? עם הפלסטינאים, שיביא לפתרון מדיני כלכלי עם כל האזור. הפלסטינאים, זה כבר עם המצרים, סעודיה, קטר, מרחיבים מעגלים. נורא פשוט. האם התדמית של ישראל בעולם זה חשוב? כן. אוקיי, ומה, את חושבת שזה ישראל במצב טוב היום? תדמיתית, לא. כן, לא, למה? כי כל התקשורת לא מציגה אותנו. אוקיי, איך אפשר לשפר אותו? לא יודעת. אם הייתי יודעת, הייתי כנראה עושה עם זה משהו. אוקיי, תני לי דוגמה של טעות שהם עושים. בעולם. לא מציגים אותנו איך, כאילו. פשוט לא מציגים את כל העובדות כמו שהן. את יכולה לתת דוגמה? אני לא יודעת להגיד לך, עכשיו לסלוח. אתה חושב שהתדמית של ישראל, מדינת ישראל, הוא כאילו, הוא רע היום בעולם, ואיך אפשר לשפר אותו? לשפר הסברה, כי אני לא חושב ששאר העולם יודע באמת מה קורה פה, או איך אנחנו מתנהגים, כאילו. מי שלא יצא לו לבקר פה, ואני מאמין, רוב מי שתייר שאני רואה פה, ומבקרים פה, תיירים, מאוד אוהבים את המדינה ברגע שהם רואים אותה ונפגשים עם האנשים. תן דוגמה של משהו שהם... מפספסים? כן. משהו שהם מפספסים. זה, לא יודע, אנחנו ישראלים דואגים אחד לשני. כמה שלפעמים אנחנו מנסים לזיין אחד את השני, סליחה. אבל אנחנו תכלס דואגים אחד לשני. תמיד, אנחנו כולנו ביחד, באותו מצב, באותו הכל, גם מבחינה אקונומית וגם מבחינה... כן, מבחינה ביטחונית. זהו.